שלום לכם. פרשת ויצא אנחנו נפגשים עם שני כוחות חדשים בעם ישראל, רחל ולאה. רחל שייכת לעולם שניכר לעין. רחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. משהו שבונה את המציאות בצד הגלוי שלה. ככה הזוהר הקדוש מכנה את רחל. אלמא דאיתגליה, עולם הגילוי. רחל היא זו שבונה את המציאות הארצית. קל להתחבר לרחל, קל להתאהב בכוחה של רחל. ברחל יוצא יוסף, שהוא המשביר לכל ארץ מצרים, כלומר, מנהל את המערכות הכלכליות של העולם העתיק. ברחל יוצא משיח בן יוסף, אותו כוח שאחראי על בניית הקומה הביטחונית, הכלכלית, היציבה, כאשר עם ישראל חוזר לארצו. לאה לעומת זאת, עיני לאה רכות. רכות, אומרים המפרשים, בוכיות. הבכי לא מאפשר להביט על המציאות הגלויה. הבכי זה כאשר עיניים מתכסות בדמעות והאדם מתכנס פנימה. לאה היא אלמא דאיתקסיה, עולם הכיסוי, העולם הפנימי. מלאה יוצא משיח בן דוד, אותו כוח שמנהל את המציאות אבל בצד הפנימי, משיח שילך ויופיע רק בשלבים יותר מאוחרים. בכל אחד מאיתנו יהיה צד של רחל וצד של לאה. צד של ניהול העולם בצדדיו הגלויים הפשוטים וניהול העולם בצדדיו הפנימיים והמכוסים. שני הצדים הללו נצרכים. כדברי המדרש, כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל, שני הכוחות הללו הם אלה שיוצרים את האומה הישראלית, את העולם, את התשתית של כל אדם פרטי באופן מלא. שבת שלום.